גזלייטינג, או בעברית גזל הדעת, זוהי מניפולציה מרכזית ביחסים נרקסיסטיים פסיכופטיים, ולה סוגים שונים. 1. גזלייטינג קלאסי. הכחשה ישירה וברורה של המציאות. לדוגמה במשפטים כמו זה מעולם לא קרה. לא אמרתי את זה. 2. גזלייטינג מסוג סתירה. סתירת הגרסה של הנפגע למציאות. לדוגמה במשפטים כמו את מתבלבלת, זה לא היה ככה. אתה לא זוכר נכון. 3. גזלייטינג מסוג הסתה. הפוגע נמנע מלקיחת אחריות ומסיט את נושא השיחה. לדוגמה במשפטים כמו את מאשימה אותי? תראי איך את צועקת. אני לא מאמינה שאתה נעלב ממני שוב. אני כזה דפוק, זה בגלל הילדות שהייתה לי. 4. גזלייטינג מסוג הקטנה. הקטנת רגשות הנפגע וגרימת התחושה שהוא קטנוני. לדוגמה במשפטים כמו את רגישה מדי, צוחקים איתך, תפסיקי להיות כזו דרמטית. 5. גזלייטינג מסוג השתקה. השתקת הנפגע מחשש שיאבד משהו. לדוגמה במשפטים כמו מי יאמין לך? לא כדאי לך לעשות את זה עוד פעם. שוב אתה מעלה את זה? 6. גזלייטינג פיזי. עיוות התפיסה החושית של הנפגע בעקבות מגע לא רצוי. לדוגמה במשפטים כמו זה לא כזה כואב. את אוהבת את זה ככה. זה לא רותח. 7. גזלייטינג בהתנהגות. התנהגות שמכחישה ומתעלמת מאירועים שהיו קודם לכן. לדוגמה, הזמנה חמה למפגש כאילו לא הייתה מריבה גדולה קודם לכן. למידע נוסף ועזרה יירשמו לערוץ, צפו בסרטונים ופנו לאתר של עוגן.